וברוכים הבאים לתוכנית שלנו. אחרי חדשות הספורט, שלום לצופים בבית, שלום לנמצאים באולפן. איתנו באולפן נמצא הכוכב של הערב, איתי שביט. ברוך הבא, איתי. מה שלומך? ברוך השם. איתי, מאיפה אתה מגיע? מחולון. איתי, ספר על עצמך. אני משחק בקבוצת אליצור חולון. קוראים לי כוכב הקבוצה. אני קולע למשחק 25 נקודות בממוצע. מדובר בכדורסל. בכדורסל כמובן. 5 אסיסטים למשחק ו8 ריבאונדים. אולי אתה, מהחוויה האישית שלך, כשחקן כדורסל מצליח, כשחקן כדורסל עולה, אולי תספר לצופים בבית איך זה להיות כוכב. להיות כוכב זה... אתה זורק את הכדור, אתה קולע, כולם צועקים, צון, אנשים אוהבים אותך, אנשים מצטלמים אותך, אתה הולך ברחוב, חבקים אותך, סומכים עליך, יש עליך אחריות גדולה, זה כיף. יש לי הצעה שזה ביקשו ממני למצוא שחקן מתאים, כוכב, בשביל כוכב מאדים, אבל נדחה את הרעיון עבודה לאחר כך. ובכן, תודה רבה לשחקן הכוכב שלנו, איתי שביט. עד כאן להיום עם איתי שביט בענייני כדורסל וכדורגל וספורט בין כוכביים. ו... איתי, מה אתה אומר על זה? מי באמת תבוא לשחק אצלנו במאדים? מה משלמים לי? מאדים הכסף לא משחק. כמה נותנים שם לשחקן? דירה, בית, מקום לגור בו, וארוחת בוקר. יש דלקן? כל ערב. רכב חלליות, טיסה אחרונה, יום חמישי בחצות. דבר עם הסוכן שלי. כעבור שנה. צופים יקרים, ברוכים הבאים לאולפן שלנו היום, וברוכים הבאים לצופים בבית. אנחנו שמחים לארח אתכם פה בתוכנית שלנו. בוודאי אתם זוכרים שלפני כשנה ראיינו פה את כוכב הכדורסל החולוני העולה, איתי שביט. אבל מאז קרו הרבה דברים. כוכבים ירדו, כוכבים נפלו. כוכבים עלו, כוכבים חדשים צצו לעולם, והכוכב שלנו במאדים, כוכב שביט, קבלו אותו במחיאות כפיים! ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב. אתה זוכר לפני שנה, אתה הצעת לי את הרעיון הזה לטוס. תודה רבה לך שהצעת לי את הרעיון, באמת, זה הפך לי את החיים. היינו כוכבים וזכינו בגביע הגדול. כן, יש כסף, נתנו מקום כסף. והעיקר זה לא הכסף, העיקר זה שאנחנו מצליחים לזכות בגביע. איתי, האם אתה ממליץ לכוכבים צעירים נוספים מחולון ומשאר הארץ להצטרף לקבוצה הכוכבית שלנו פה במאדים? תראה, לעבור מכדור הארץ לכוכב מאדים זה דבר לא פשוט. בחורים צעירים צריכים לגדול, שיהיה להם רצון עז לשחק ולהצליח כדי שיצליחו לבנות את עולם הכדורסל שלהם, כדי גם נצאת למרחבים הגדולים, כמו כוכב מאדים, כוכב נוגה. תודה רבה לצופים היקרים, וכאן הגיעה תוכניתנו לסיומה. תודה רבה לאיתי שביט, תודה רבה לאורחים, תודה רבה למפיקים. בואו נגיע לצלם החשובים באמת. המשכורת טובה? טובה. אני מקווה שלא שכחת מי קידם אותך. מי קידם, זה הסוכן שלי, סוכן ממש טוב, שקידם ורצה לתת לי הרבה כסף. אבל תראה איזה רעיון מושקע עשיתי לך, אתה יודע כמה מעריצים יש לך בזכותי? אני קידמתי את המחירות של השחקנים של הכדורסל של המשחקים שבהם תהיה. לא, אין כזה דבר, למה מישהו אמר לי שאני צריך לתת לך כסף? אני באתי לרעיון, אתם ביקשתם ממני לדבר על כדורסל, פתחתם ממני אחוזים? סליחה אדון שביט, אל תשכח בזכות מי אתה שחקן פה בכוכב? בזכות מי? מה זה בזכות מי? בזכות מי? בזכות המשחק שלי! בזכות כל המעריצים! בזכות... לא, אתה לא תקבל שקט, אתה לא תקבל. זה כסף שלי! איתי שביט! השחקן שלי זה רצון שלי! אתה לא תקבל שקט! אתה לא מתבייש להראות של מעדים! אל תצפו, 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 כן האש בתוכי שבוערת, שתזכה לחמם לבבות, שלא תשרוף לה ברגע אחד כל מה שהצלחנו.